שלום לכם, בוקר טוב, אנחנו בשידור חי, ואנחנו בתוכנית הביטחונית, אמנם לא ראיתי את האות של התוכנית הביטחונית, צחי תכניס את האות בהזדמנות, ואנחנו נמצאים יחד עם שלום ארבל. שלום ארבל בתחילת דרכו היה, אחר כך נדבר קצת אישית, היה בתפקידים צבאיים שונים מול הלבנונים, מול לבנון בימים הסוענים של לבנון, משם אחרי כל מיני תפקידים נוספים עבר לשבק. אנחנו גם נתחקק קצת אחר העברית שלו, והדבר היחידי שאני יודע אודות תפקידה בשבקים, קצין איסוף מודיעין וניתוח מודיעין ובעצם מעריך וגם נותן המלצות. כשאלתי מה אחרי זה, אז הוא אמר לי, תפקידים בכירים יותר, הוא לא רצה להגיד, אז יותר אני לא יודע וגם אתם לא תדעו. שלום לך, שלום. שלום. שלום, שלום. בוקר יופ. טוב אלעזר. אנחנו נפנה כל דבר. והצטרף אלינו הדוקטור מוטי קדר, אם כן, עוד מזרחן. אנחנו נעסוק בעניינים שונים של המודיעין בהיבט ובהקשר המזרחי. היחידה זה מקום שמיועד לכם, הצופים והצופות שלנו, ערוץ טוב, המסורים, המחוברים, אלה שרוצים, המשפחה שלנו, אבל חשוב מזה, אלה שרוצים לא רק לשמוע, כמו שעושים בכל הערוצים אחרים, אלא גם להישמע, להשתתף איתנו באופן פעיל בשיח, להכיר אותנו באופן אישי, גם את הצוות שמול המצלמה, גם את הצוות שנמצא מאחורה, את אנשי התוכן שלנו, להגיע לכנסים, מפגשים, להשתתף בקורסים, כל הדברים האלה נגישים, מפתוחים לכל מי שמצטרף ליחידה של ערוץ טוב, הקישור להצטרפות נמצא כאן ממש למטה. עוד שאלה מהצופים שלנו, אנחנו תמיד מכבדים אתכם הצופים, תביאו עוד שאלות. מה לדעתכם יתעורר, וואו, מה לדעתכם יתעורר ברמדאן מוטי קדר, ומה כדאי לישראל ולישראלים לעשות בכל תרחיש באשר לרמדאן? אחלה שאלה. אני חושב שבזה נגמור את השיחה היום. כן, מוטי. אני לא נביא ולא בן נביא, ואני יודע מה יקרה בעוד דקה. אבל הבנתי מכמה דיונים שהשתתפתי בהם, זה שהמערכת מודעת לנפיצות של הסיפור הזה, ובסך הכל ההשתדלות היא שהרמדאן השנה יהיה די דומה לרמדאן בשנים קודמות, פחות אבנים, פחות בקבוקי תבערה, פחות בלגן. זה מכוונים לכיוון ההוא, לא מחפשים להרגיז אף אחד, לא מחפשים לתקוע ציפורן בעין של אף אחד, והממשלה פה קיבלה החלטות, וכולם מודעים לעניין הזה, גם בארץ, גם בחוץ לארץ, במזרח ובמערב, הרבה מאוד אנשים מעורבים בעניין הזה, בשביל להרגיע את המערכת, כאשר אם ישראל תפעל כנגד פלוני או אלמוני, ואני מדבר פה בדיוק על, לא על מגזרים, או על קבוצות, אלא כנגד פלוני או אלמוני, כל המערכת תבין את הדבר הזה, גם מזרח וגם מערב. מוטי, תשמע, בתוך ישראל היה ויכוח גדול, מזה ניצב האדון בן גביר, שבא ואומר נגביל ונגביל ונגביל, כולל ערביי ישראל, ומזה הכוחות האחרים, ובסופו של דבר גם ההמלצה של גופי הביטחון, והממשלה קיבלה כבר החלטה, הקבינט קיבל החלטה, לא מגבילים את ערביי ישראל, ואתה מה חושב? אני חושב שאנחנו צריכים לעשות משהו אחר לחלוטין. והוא? אנחנו צריכים להגיד לכולם, חבר'ה, היא ביתי בית תפילה יקרה לכל העמים. כתפילת שלמה המלך, כן. זה בית תפילה לכולם, בואו תסעדו ותרבחו, כמו שאומרים החבר'ה שהגיעו ממרוקו, בואו בהמוניכם, תתפללו, תעשו מה שאתם רוצים, רק מה, דירו בלקום, אל תעשו בלגן. כי זה לא יפה, זה בית אלוהים, בואו תתפללו בבית אלוהים להלך ברגש. בואו תתפללו כמה שאתם רוצים, ותיזהרו מבלגן, כי אנחנו לא אוהבים בלגן. ככה תגיד, זו הייתה צריכה להיות הגישה. בואו, המקום פתוח, המקום מחכה לכם, אללה מחכה לכם. בואו תתפללו, ותתנהגו יפה. מוטי, אני אוהב מאוד את החשיבה הזו. אכן, מה אתה אומר? מסכים לגמרי. זה צריך להיות בית תפילה לכל העמים. כמובן, לא להציף, גם אם מישהו מדמיין לו, שיש כאן איזה אלמנט דתי בגישה הישראלית, כביכול לפגוע באסלאם חלילה או משהו, אז כמובן לא מיני, לא מקצתי. אנחנו ממש לא שם.
אין לנו עניין, אנחנו מבינים שארגון כמו חמאס, יש לו, איך אמרנו קודם, יש מימד דתי מבחינתו בסכסוך. מבחינתנו אין שום עניין דתי, בכל אופן לא לעניין הר הבית. ולכן צריך לאפשר לערביי ישראל לפחות, שהם מתנהגים מבחינתי בעיניים שלי למופת אחרי 7 באוקטובר. אגב, הסתבר להם, זה נושא באמת כבד מאוד לשיחה. הם הבינו מי זה חמאס, לדעתי נפל איזשהו אסימון. אתה חושב? בצורה, בהחלט, בהחלט. לגבי ערביי ישראל, השתיקה שלהם, העמידה שלהם לצד ישראל, אני חושב היא מוכיחה את עצמה והיא ראויה לציון, היא ראויה להידרות ולשבח במובן מסוים. לא שהם עושים טובה, אבל זה יפה וזה בהחלט ראוי לציון. בעיקר שחשבנו שהם התנהגו ההפך. בהחלט, בהחלט. והם רואים תמונות, הם רואים תמונות קשות בג'זירה, הם רואים תמונות קשות במדיה הערבית, ובכל זאת הם אומרים, חמאס ביצע פשע נגד האנושות, ולכן הוא משלם, ותושבי עזה משלמים בעקבותיו, כי הם תמכו בו גם בחמאס. כי הם תמכו בו, ואין כמעט בלתי מעורבים, למעט ילדים בני 7 ומטה. לעצם העניין, אם לישראל יש איזשהו אישיות, פרסונה נון גרטה בהר הבית, מה שנקרא, יועילו השלטונות בכל אזור לבוא ולהגיד, לדוגמה, ראאד סלאח כזה, מסיתים מדיחים מוכרים וידועים, שיש איזשהו פוטנציאל או מידע מודיעיני, או ניסיון עבר, הורשעו וכדומה, אתה לא, אתה בצו, אסור לך להגיע, חודש הקרוב, רמדאן, צו, הרחקה מהר הבית. אני לא חושב מבין, שזה לגיטימי לחלוטין. בשכל הלא ביטחוני שלי, כי אינני איש ביטחון, אני לא מבין למה צדיק מסוגו של ראאד סלאח, למה הוא לא מקבל צו מנהלי חודש מעצר בית, ושלום על ישראל, הוא לא יכול לצאת מהבית משך כל החודש אני ונגמר. אני לא משפטן דגול. זה לא קשור למשפטים, זה קשור להחלטות. אני חושב, הכוונה זה בהחלט שאלה, שוב, הנה, השאלה המשפטית כאן עולה, יבואו המשפטנים, כן חוקתי, לא חוקתי, כן אפשרי, לא אפשרי. אני אומר, לפחות מפוטנציאל הנפיצות של רמדאן בהר הבית, היו דברים מעולם, לכן אסור לך להתקרב, צו הרחקה מירושלים בכלל. רבותיי, אני בכל זאת מבקש להתייחס לשאלה השנייה של השואל, לא קראתי את שמו, אז אינני זוכר במילה. תרחישים אפשריים למה שעתיד לקרות בהר הבית, ואני לוקח את ההערה שלך בחשבון, מוטי, מבלי להיות נביא. נתחיל איתך, מוטי, תרחישים. תראה, אפשריים זה אפשר הכל, משקט מוחלט וסדר וכן, כמו שצריך, מתחילת הרמדאן ועד סופו, עד בלגן מוחלט מתחילתו ועד סופו. זה התרחישים האפשריים. כל השאלה היא, מה הכי נהיה, וזה אני לא יודע. בכל מקרה, המשטרה חייבת להיות מוכנה, ומה שכן, צווי הגבלה לכל מי ששור מועד כדי להרחיק אותו מהמקום. וזה בסדר, זה גם אגב התקבל משפטית. ואתה יודע מה, אני רוצה להגיד לך גם מה הסיבה. אני חיפשתי בכל ספרי ההלכה האסלאמית, אין בשום מקום חובה לעלות לאל-אקסה בזמן הרמדאן. נכון. שום דבר. יודע את זה. אין בשום ספר הלכה אסלאמי, אז לא באחד מחמשת האסכולות, כולל האסכולה השיעית, שהיא בכלל לא רואה בירושלים מקום קדוש ממילא, שום דבר שאומר שצריך לעלות לירושלים. זה מה שנקרא בערבית בידעה. זאת אומרת, איזושהי המצאה מודרנית, שהמוטיבציה שלה היא פוליטית לחלוטין, כדי להוכיח שהוא שייך לאסלאם ולא ליהדות. זה מה שעומד מאחורי העניין הזה. אבל אין לי בעיה עם זה שיבואו, שיעשו מה שהם רוצים. כל עוד הם מתנהגים, כמו במסגד, במסגד אתה לא מניף דגלים, במסגד אתה לא מניף תמונות של סינואר. אתה לא מכניס נשק למסגד, כי זה מקום קדוש. לא נשק, ולא בקבוקי תבערה, ולא הרימות של אבנים. ולא שום... נכון? אז אם אתם טוענים שזה מסגד, אז אני אומר בצורה נורא פשוטה, אם אתם טוענים שזה מסגד, בבקשה, תתנהגו בהתאם. אתם רוצים להפוך את זה לשדה קרב, נהפוך את זה לשדה קרב. אוקיי, מוטי, תרחישים, בקצרה. א', נקודה ראויה לציון, אני חושב בהקשר הזה, זה פעולות הסיכול הרבות מאוד של צה"ל, שב"כ, כוחות הביטחון השונים ביהודה ושומרון בחמשת החודשים האחרונים, שזה כולל כ-3,000 עצורים, אולי כ-400 הרוגים מחבלים, סיכולים של נשק, של תחמוש, אמצעי לחימה, מטעני חבלה וכו' וכו', כהנה וכהנה. זה נקודה מאוד מאוד חשובה שמשפיעה גם על העניין הזה,
אין יותר מדי פעילי טרור ברחוב. אני אומר את הדברים בזהירות, עם המון תקווה ואופטימיות, אבל בכל זאת פעולות הסיכול מאוד משפיעות. ולכן אני חושב שהפוטנציאל, דווקא אולי הדיון הזה, גם בחברה הערבית הציף את העניין, ויש הם מודעים לזה שבישראל יש רגישות ודריכות מאוד מאוד רבה, וגם זה משפיע. אוקיי? ואני חושב שגם אם יקרה תרחיש של הפרות סדר, יתחיל איזשהו, תתחנה הפרות סדר, אפילו מינוריות, אני חושב שהטיפול בזה צריך להיות ביד ברזל. אני לא אומר יד קשה, יד ברזל. אפשרנו, פתחנו, זה בית תפילה לכל העמים, זה מקום קדוש, זה לא מקום להפרות סדר ולהבעת הרגשות לאומניים. זה לא המקום. ובסיכום הפרק הזה, אתה מקבל, ואני מודיע, גם אני מקבל, אני לא חשבתי על הרעיון הזה קודם, ברננה נאמר את רעיונו של מוטי, מדינת ישראל הייתה צריכה להגיד, כי ביתי בית תפילה יקרה, הכל פתוח, אתם מוזמנים להתפלל, ואפילו לשדר בערבית את תפילתו של שלמה המלך, בית חנוכת בית המקדש, הם הרי חלקם כופרים בכלל שהיה שם פעם בית מקדש. אבל אלו המילים של שלמה המלך בתפילתו בחנוכת הבית. עצתו? אגב, לא, באמת שום עניין אישי, אבל אני חייב לצטט קצת משיחותיי עם ערבים ישראלים. צטט. אני רוצה להגיד שבן גביר האיש עצמו, אין לי שום עניין אישי, שר מכובד בישראל, בממשלת ישראל, ואני מכבד אותו. ואני גם לא איש פוליטי, אז אין לי עניין. אבל אני רוצה להגיד שמשיחותיי, וזה אותנטי לחלוטין, אני לא מוסיף ולא גורע. בן גביר האיש הוא סוג של סדין אדום. גם בערביי ישראל הוא נתפס כאנטי ערבי וכולי, הוא נתפס כאדם מאוד קיצוני וכמי שנטפל או רוצה לפגוע בערבים גם סתם ככה. אוקיי? גם ללא סיבה מנומקת. לא רק כמחבלים, אלא גם בכלל. ולכן? ולכן אני חושב שככל שבן גביר האיש יצניע לכת בימים האלה, פחות יגרה, פחות, הכוונה שלא לצורך, אני לא אומר בשבתו כשר או בפעולותיו כשר, ככל שהוא יצניע לכת, חושב שזה לא, איך אומרים, זה לא ייתן כלום עכשיו, איזו הצהרה כזאת או אחרת. העיר הערה קטנה, בן גביר והצנע לכת, לא במובן הכלכלי חברתי. אני אומר את זה, אני יותר בצד המקצועי מאשר. מוטי, בקצרה לנקודה הזו, אתה רוצה להתייחס אם לא נעבור הלאה. תראה, השם הקלאסי של ירושלים בספרות הערבית זה בית אל מקדס. זה שם העיר. לדעתי ישראל במקום לקרוא לירושלים אל קודס, הייתה צריכה לקרוא לירושלים בית אל מקדס. כדי להדגיש שגם על פי האסלאם הקדום היה בית מקדש. לדעתי לא היה דבר יותר טוב מזה להסברה הישראלית אם ישראל הייתה באופן קבוע. אומרת, אנא פי בית אל מקדס, אנא תקלה מן בית אל מקדס, הכל בית מבית אל מקדס. הם, זה היה מפוצץ להם את המוח, אבל ככה צריך לעשות. מוטי, אתה היום שופע רעיונות מקוריים, שהרבה זמן לא שמעתי רעיונות מקוריים, זה עושה לי נחת, וכשמן המור בעצמותיי, תמשיך, תכין עוד רעיונות. יש לי עוד רעיון. בבקשה. אנחנו אומרים שמדינת ישראל, מדינת ישראל בת 76 שנה כמעט, נכון? זה טעות. היינו צריכים להגיד שאנחנו מדינת ישראל שנוסדה על ידי דוד המלך כבר לפני 3,000 שנה. נכון, היה באמצע איזושהי תקופה קטנה שלקחנו סיור בעולם. אבל ללכת יותר אחורה, ליהושע בן נון. טוב, בסדר. כן, אוקיי, בסדר. זה טעות. זה טעות קשה שמדינת ישראל מציגה את עצמה כמדינה בגלל שהיא רוצה להיות ליברלית, מודרנית, לא קשורה לעבר. זה הסיבה לדעתי. אבל אם היינו מעצם מניעת שנות המדינה, תאריך ייסוד המדינה, אם היינו תוקעים אותו שם בהיסטוריה שלנו על הארץ הזאת, היה לזה משמעות גם כלפינו וגם כלפי אחרים. מסכים לגמרי, ממש חומות יריחו, מהכניסה של חציית הירדן, גלגל. לגמרי, טוב. משם צריך לספור. אני רק רוצה להסב את שימת לבך. אגב, זה היה בעשרה בניסן. זה היה בניסן, שאותה שנה. מוטי, תהיה בעיה לחגוג יום העצמאות, 4 ימים לפני פסח. טוב,
כיוון שעברנו הלאה, אז הקושי, תראה, אתם מתחילים לדון בפרקסיס של זה, נראה לי שהפרקסיס הזה כבר לא יקרה, אבל אני רוצה לשים את שימת לבך, וגם לבך וגם לבכם, שבעצם מי שאמר את הדברים אותי לפני הרבה מאוד שנים, היה בן גוריון בקוראו לנו לחזור אל התנך, אותו ספר שהיה, הייתי אומר, על אש קטנה בקרב החברה היהודית הגלותית. האם, מה זה, ערבייה? ערב הסעודית, בסדר, תתקדם להתקרבות איתנו מהר יותר, כאשר היורש של היום יהפוך, לא תהפוך, יהפוך למלך. נו, מה אתם אומרים? רוצים להתייחס בקצרה, יש לנו עוד כמה נושאים. בוא נתחיל איתך. קשה מאוד להעריך, אני חושב שהערב הסעודית הייתה רוצה והיא מקיימת סוג של קשרים ויחסים עם ישראל, אבל מה שנקרא לצאת בגלוי ולהפוך אותם ליחסים בפרסיה, זה מאוד תלוי לדעתי מה יקרה בסוף, בסופו של יום, בסיומה של המערכה, בתום המלחמה, סוג של הערכת מצב, איך זה יסתיים, מה בדיוק התוצאות. מוטי, קצר, כן, בבקשה. כל היחסים בין ישראל וסעודיה בעתיד יקבעו במקום אחר לחלוטין, לא בוושינגטון, אלא בטהרן. למה? טהרן, איראן, מחזיקה בידיה את העונש לכל מי שיתנהג באופן הלא רצוי לה. איך אני יודע? הם כבר עשו את זה. למה הסעודיה לא הצטרפה להסכמי אברהם שנחתמו ב-2020? בגלל סיבה מאוד פשוטה. ב-4 בבוקר של ה-14 בספטמבר 2019, משהו כמו חצי שנה לפני חתימת ההסכמים, איראן תקפה שני אתרי נפט ענקיים של סעודיה. אחד במקום שנקרא אבקיק, והשני שכחתי את שמו. והרסה כמחצית מיכולת יצוא הנפט של סעודיה למשך כחצי שנה. זה היה מכה נוראה ואיומה, וסעודיה מבחינה צבאית היא מדינה חלשה. היא לא הצליחה לחסל את החות עם 8 שנים נלחמה נגדה. ונכון, יש לה כסף ויש לה מעמד בינלאומי, אבל מבחינה צבאית היא מדינה חלשה מאוד. ולכן, ברגע שאיראן תגיד לסעודיה, אתם מתקדמים עם ישראל, אתם בבעיה איתנו, אז הסעודים יזהרו מאוד. עם ארצות הברית, ולכן הסעודים רוצים ברית הגנה עם ארצות הברית, מכיוון שזה תנאי מבחינתם להתקדם, הם רוצים לדעת שמישהו ישמור עליהם מפני זעמם של האיראנים, וזה המשתנה החשוב פה, ולא מה שיקרה בעזה. תודה לדוקטור מוטי קדר, תודה לשלום תודה ארבל, אלעזר, תודה, לך. תודה גם לחיים כן, אני גם מודה לכם שהייתם איתנו, שובו והיו עמנו, אנחנו נחזור בהרכב הזה, ואנחנו כבר יודעים מה יהיה נושא הפתיחה. תודה לך. תודה. ביי ביי, שלום ולהתראות. היחידה זה מקום שמיועד לכם, הצופים והצופות שלנו, ערוץ טוב, המסורים, המחוברים, אלה שרוצים, המשפחה שלנו, אבל חשוב מזה, אלה שרוצים לא רק לשמוע, כמו שעושים בכל הערוצים אחרים, אלא גם להישמע, להשתתף איתנו באופן פעיל בשיח, להכיר אותנו באופן אישי, גם את הצוות שמול המצלמה, גם את הצוות שנמצא מאחורה, את אנשי התוכן שלנו, להגיע לכנסים, מפגשים, להשתתף בקורסים. כל הדברים האלה נגישים, מפתוחים לכל מי שמצטרף ליחידה של ערוץ טוב. הקישור להצטרפות נמצא כאן ממש למטה.